היוש כולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז למה אתם מחכים? זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון ולהיות מעודכנים בכל פעם שעולה סרטון חדש. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגת נוטלה מושלמת. אני הכנתי אותה בצורת דריפקייק, אבל אתם יכולים להכין אותה אפילו בתבנית חד פעמית והיא יוצאת מושלמת. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נמיס 100 גרם חמאה ונוסיף חצי כוס סוכר חום ורבע כוס סוכר לבן, נערבב עד לאיחוד. נוסיף 6 כפות נוטלה ונמשיך לערבב עד לקבלת תערובת אחידה. בשלב הזה נוסיף 3 ביצים ושוב נערבב. נוסיף 3/4 כוס חלב ושליש כוס קקאו כהה. ושוב נערבב לאיחוד, נוסיף כוס וחצי קמח תופח או קמח עם שתי כפיות אבקת אפייה, נערבב לתערובת אחידה וחלקה, תראו איזה יופי, אפילו בלי מיקסר. נעביר את התערובת לתבניות אפייה, משומנות ומרופדות בנייר אפייה, אפשר להשתמש בכל תבנית שבא לכם גם בתבניות חד פעמיות. ניישר ונעביר לתנור שחומה מראש ל-165 מעלות כ-40 דקות עד שכיסם שננעץ יוצא עם פירורים לחים. לאחר שהעוגות התקררו נחתוך כל עוגה לשניים כך שנוצרים לנו 4 חלקים. בקערת המיקסר נקציב 500 מיל שמנת מתוקה עם 4 כפות פודינג וניל עד למרקם יציב. נחלק את התערובת ל-3 קערות, קערה אחת אני משאירה בקרם לבן, בקערה השנייה כפית נוטלה ובקערה השלישית 2 כפיות נוטלה. ואז יש לנו צבע בהיר יותר וצבע כהה יותר. נתחיל בהרכבה, ניקח עוגה ראשונה ונרטיב אותה בסירופ סוכר שהכנתי מכוס סוכר וכוס מים והרתחתי עד שהסוכר נמס במים. נעביר את הקרמים לסקיות זילוף, אני מתחילה עם הקרם הלבן, מורחת על העוגה, מוסיפה מעל עוד עוגה, ושוב, עוגה, סירופ סוכר, קרם, עוגה, סירופ סוכר, קרם, עד שהעוגה שלנו בנויה ויפה. ניקח את שאריות הקרם ונמרח על העוגה לציפוי פירורים, שנועד בעצם לאסוף לנו את כל הפירורים של העוגה, שהעוגה שלנו תהיה נקייה ולא מלוכלכת. נכניס את העוגה למקפיא לשעה ואני מורחת שכבה עבה של קרם, הכנתי עוד קרם מ-500 מיל שמנת מתוקה, 4 כפות פודינג ו-2 כפות נוטלה, ממש כמו מקודם, ואני מורחת את השכבה האהבה והיפה של הקרם, ובעזרת קלף אני פשוט מיישרת, אתם רואים איזה חלק ומושלם זה? ומלמעלה גם מיישרת בצורה כזו. חשוב בכל פעם לנגב את הפלטה כדי שלא יהיו לנו סימנים. וכדי לעשות טפטופים על העוגה, נכניס את העוגה למקפיא ל-3 שעות. נחמם נוטלה כ-30 שניות במיקרו ונעביר אותה לסקית זילוף. נוטלה כמו שהיא, לא הוספתי לה שום דבר. ואני עושה חור קטן ויוצרת טפטופים בצורה כזאת. אם בא לנו טפטופים ארוכים יותר, פשוט נשארים במקום או טיפה זמן עד שהנוטלה נוזלת למטה. עשיתי חור גדול יותר בסקית ואני מצפה גם מלמעלה. העברתי את הקרם שנשאר לסקית זילוף עם צנטר M1. אפשר גם להשתמש בכל צנטר כוכב אחר. ואני מזלפת בתנועות סיבוביות. איזה מושלם, אימאלה. לסיום אני משתמשת באגוזי לוז מסוכרים שאפשר למצוא בסופר ומקשטת מלמטה ומלמעלה. וטאדאם! קבלו את היופי הזה, עוגת נוטלה מושחתת ומושלמת. וכמובן נחתוך אותה למבט מבפנים. המתכון הכתוב והמלא נמצא בתיבת המידע, גם המתכון הפשוט יותר להכנה בתבנית חד פעמית. מלא, תראו את הדבר המושלם והמושחת הזה. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה טעם של עוגת דריפקייק מושחתת אתם הייתם מכינים. ונעבור למבחן הטעימה.